זאת מרסי, היא חתולה מקסימה, היא חתולה בוגרת בת 5, הבעלים שלה עזבו את הארץ והשאירו אותה ככה מאחורה, היא הייתה שבורת לב, במשך איזה חודש היא לא כל כך תקשרה איתנו, ועכשיו היא התחילה להיפתח, היא חתולה שמחפשת ליטופים ומחפשת בית חדש, היא חתולה גדולה ומרשימה וחמודה, שהיא נראה לי מאוד תהנה בבית עם אנשים מבוגרים שיכולים לתת לה קצת שקט והרבה ליטופים. בואו לאמץ אותה.